נידת י"א, מתחילים בעזרת השם, חמש שורות מלמעלה, אחרי הנקודתיים, ואם ראתה ראשונה וכולי. אדם עושה הרבה פעמים פעולות, לפעמים הוא חושב, נו ואם עשיתי מה קרה? הוא חושב שלא קרה שום דבר. אבל אנחנו יודעים שכל פעולה של אדם מתחלקת או שהיא מצווה או שהיא עבירה. אדם שעושה מצווה, משנה אומרת פרקי אבות, פרק ד', משנה י"א רבי אליעזר בן יעקב אומר, העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, מלאך שמליץ יושר בשבילו. אדם שעושה עבירה, קונה לו קטגור אחד, לא עלינו, איזה אחד שלא הכי טוב בעולם, בלשון המעטה. כל פעולה שאדם עושה, יש לזה השפעה, יש לזה משמעות. אבל לא תמיד יש לנו את הזכות לראות את זה. פה הגמרא מדברת על מקרה ש... אפשר לראות את זה באמת, את הפעולה שזה, שקרה מה, מהעשה שהאישה עשתה. אמר רב הונא, קפצה, מה כבר עשיתי? וראתה דם. אחר כך היא רואה שהיא ראתה דם. אחרי שלושים יום, לצורך הדוגמה, שוב פעם קפצה וראתה דם. אחרי שלושים יום, עוד פעם, וקפצה. ראתה האדם, קבעה לה וסת, נהיה לה עכשיו וסת קבוע. אנחנו יודעים הרי שיש הבדל מאוד גדול בין אישה שיש לה וסת קבוע, וסת הכוונה זמן, דרך, דרך קבוע, מתי היא רואה דם, באיזה צורה היא רואה דם. לבין אישה שאין לה וסת. בדרך כלל היא רואה דם, תמיד בזמנים אחרים, בצורות אחרות. אם אחת יש לה וסת, במשנה שלנו למדנו... שהדין הוא, למשל, שאם היא רואה דם, בזמן של הווסת, אנחנו לא מתאמים את הטהרות שהיא התעסקה בהן בזמן האחרון, ב-24 שעות האחרונות, אלא רק דיה שעתה. זאת אומרת, מעכשיו היא נטמאת. אה, עכשיו, אומר רב הונה, פה, ברגע שהיא קפצה, ראתה דם. עוד פעם קפצה, עוד פעם ראתה דם, עוד פעם קפצה, ראתה דם. שלושה פעמים, יש לה וסת. איזה וסת? שכל פעם כשהיא תקפוץ... היא הופכת להיות נהדה. למאי? היא לימה לימים. למשל, היא קפצה ביום ראשון, ראתה אדם. קפצה ביום ראשון, שבוע הבא, עוד פעם קפ... ראתה אדם. קפצה ביום ראשון, עוד שבועיים, עוד פעם ראתה אדם. אז כל יום ראשון יש לה חזקה, שהיא רואה אדם. וגם אם היא לא בדקה את עצמה, היא בחזקת טמאה. זה לא יכול להיות. הכל יומא דלא קפיץ, לא חזאי. זאת אומרת, כל זמן שהיא לא קפצה ביום ראשון היא לא ראתה. הרי לפני, שבוע שעבר היא הרי לא קפצה ביום ראשון והיא לא ראתה דם. אז איך אתה רוצה להגיד שיש לה וסת לימי ראשון? ביום ראשון, כשהיא קפצה, אז היא ראתה דם. אז זה שילוב של שני דברים ביחד. אתה לא יכול להגיד שיש לה עכשיו וסת כל יום ראשון גם אם היא לא תקפוץ. אלא, מה הווסת שנקבע לה? לקפיצות. אתה רואה שיום ראשון, שבוע אחד היא קפצה דם. שבוע הבא עוד פעם במושן קפצה דם, שבוע שלישי עוד פעם קפצה עוד פעם דם, אז כל פעם כשהיא קופצת, אפילו ביום שני, שלישי, רביעי, לא משנה איזה יום, חזקה שהיא טמאה כי היא רואה דם. אומרת הגמרא לא יכול להיות, והתניא, יש ברייתה שאומרת, כל וסת שלא נקבע בגלל שהיא ראתה דם בראייה רגילה, אלא שתקבענה מחמת אונס. שקרה איזשהו דבר מוזר, שאחרי הדבר המוזר שקרה, פתאום היא רואה דם. כל פעם כשהדבר הזה קורה, הדבר המוזר הזה היא רואה דם. למשל, מה שעכשיו אנחנו מדברים, כל פעם כשהיא קופצת, רואה דם. למשל, קפצה שלושה פעמים, אפילו אם היא, אם היא ראתה מחמד זה כמה פעמים, כתוב פה ברייתא מפורשת, לא קבעה וסת. מה היא לאו, וכי לא הכוונה של הברייתא שלא קבעה וסת כלל? נו, אז אם כן, אישה שקפצה ביום ראשון, שבוע אחד, וראתה דם. יום ראשון, שבוע הבא, ראתה דם. יום ש... ראשון, שבוע שאחר מכן, קפצה וראתה דם. אז לפי הברייתא הזאת, כיוון שזה קרה מחמת אונס, היא לא קבעה וסת בכלל. אומרת הגמרא, לא זה הכוונה של הברייתא, שהיא קבע לא קבעה וסת כלל. היא לא קבעה וסת לימים לחודי הוא. היא לא קבעה וסת רק לימים. אם היא קפצה שלושה פעמים ביום ראשון והיא ראתה, לא אומרים שבכל יום ראשון היא מחזקת טמאה. וגם לקפיצות נכודה היו, מה שעכשיו רצינו להגיד, שהיא קבעה וסת, שכל פעם כשהיא קופצת היא בחזקת מאה, זה גם היא לא קבעה. אבל קבעה לווסת משולב. איזה שילוב? לימים ולקפיצות. זאת אומרת, אם היא קפצה שלושה פעמים בימי ראשון והיא ראתה דם, אז מכאן ולהבא, כל פעם, אם ביום ראשון בדווקא, לא יום שני או יום שבת קודש, אם ביום ראשון היא תקפוץ, גם יום ראשון וגם כשהיא קופצת, אז יש לה חזקה שהיא תראה דם. שואלת הגמרא, מה החידוש בברייתא? לימים נחודה היו זה שבימי ראשון, אם היא קפצה שלושה פעמים והיא ראתה דם, ק... קפצה שלושה פעמים, תמיד זה היה ביום ראשון והיא ראתה דם. זה שהיא לא הופכת להיות וסת קבוע שבימי ראשון היא רואה פשיטה. הרי כשהיא לא קפצה בימי ראשון, היא לא ראתה בימי ראשון. אז אם כן, רואים שלא היום הזה מה שגורם, אז ברור שאין לך וסת של ימי ראשון, זה לא צריך חידוש בברייתא, אז מה לא, כן החידוש? אמר רב אשי, החידוש בברייתא מדובר במקרה כזה. כגון דקפיץ, בחד בשבת וחזאי. כן, אנחנו שם מדברים לפי לשון ראשונה, תכף יהיה פה לשון שנייה, שלפי חלק מהראשונים היא לא חולקת על הלשון הזאת, רק היא מדברת על מקרה אחר, תכף נראה. אבל פה לפי הלשון הראשונה, אמר רב כגון... דקפיץ בחד בשבת, יום ראשון, מתחילים את השבוע עם קפיצה, היא ראתה דם, אחרי שהיא קפצה. וקפיץ בחד בשבת וחזאי, אחר כך, שבוע הבא, חזרה על הטעות פעמיים, קפצה גם בשבוע הבא, ועוד פעם ראתה דם. ובשבת כך צריך לגרוס, ובשבת קפצה, ולא חזאי, שבת, לא ביום ראשון, אלא השבוע אחר כך היא קפצה כבר בשבת. המקדימים. ולא ראתה בשבת, אבל מה? ולאחד בשבת חזאי, בלא קפיצה, פתאום ביום ראשון רואה אדם בלי שתצטרך לקפוץ. הקפיצה הייתה אתמול והיום מראה את אדם. אז כאן החידוש הגדול, מהו דתימה, אני הייתי אומר בלי דברי הבריתא? יגלאי מילתא למפריע דיומא דקגאים ולא קפיצה. עכשיו מתברר מה גורם לה לראות דם. מה, חשבת שזה בגלל שהיא קופצת? אם זה בגלל שהיא קופצת, עכשיו בשבת הייתה אמורה לראות דם, למה היא רואה רק ביום ראשון? כי יום ראשון זה שגורם לה שהיא תראה את הדם. אז יהיה לה וסת של ימי ראשון. כל יום ראשון היא תהיה טמאה, גם אם היא לא תקפוץ. כמה שמלן? לאן? דקפיצה נמי דאתמול גרמה. זאת אומרת, זה שהיא ראתה, זה לא בגלל שזה יום ראשון. היא לא הפכה עכשיו לפתח וסת של ימי ראשון. אלא זה שהיא ביום ראשון עכשיו ראתה, זה בגלל הקפיצה של אתמול, של שבת. והיידה לא חזאי, למה בשבת היא לא ראתה עדיין דם? נו, אם היא קפצה, היא לא קפצה היא ביום ראשון, היא קפצה הרי בשבת בפעם השלישית. למה היא לא ראתה את הדם בשבת? משום דעקת היא לא מטה זמן קפיצה, עדיין לא הגיע הזמן שהקפיצה גורמת לה לראות. כי הקפיצה גורמת לראות דווקא ביום ראשון. זה מין שילוב ככה, שחייב להיות קפיצה בימי ראשון. רק ככה היא הווסת של העובד. זה החידוש של הברייתא. לישנא אחרינה יש לשון אחרת, במה שרבשי מחדש מהברייתא. ולפי חלק מהראשונים זה לא סותר, זה פשוט מקרה אחר. אמר רב הונא, קפצה וראתה, קפצה וראתה, קפצה וראתה, שלושה פעמים, קבעה לווסת לימים, ולא לקפיצות. באותו יום שהיא תמיד קפצה וראתה, מעכשיו היום הזה מועד לראיית דמי, בחזקת מאה ביום הזה. שואלת הגמרא איך היא דמי, באיזה מקרה רב הונא מדבר? וכאן הגמרא מביאה חידוש נוסף, אמר רב הונא, כן, לפי הלשון השנייה, יש פה חידוש אחר. דקפיץ בחד בשבת וחזאי. קפצה ביום ראשון, ראתה אדם. וקפיץ שבוע הבא בחד בשבת וגרנס חזאי, ואז ראתה גם. עכשיו, פה לא גורסים את הסוגריים, אלא ולחד בשבת חזאי. אחר כך, שבוע שלישי ביום ראשון, לא צריך קפיצות, הכל זורם בלי קפיצות גם, ראתה אדם. אז, כן, בלא קפיצה. אז דעתה, מגליים מילתה, דיומו דקגרים. פה אני כן עושה פה וסט של... יום בשבוע, שרואים, פה מתברר שיום ראשון הוא זה שקובע, כי הרי בשבת, פה השבוע הזה היא לא קפצה בכלל. ותראה פתאום היא ראתה דם, באיזה יום זה? יום ראשון, מעניין, גם לפני שבוע, כבר שבוע שעבר ולפני שבועיים גם היא ראתה ביום ראשון דם, אז היא קפצה, אבל הנה עכשיו היא לא קפצה, מתברר שיש לה וסת של ימי ראשון. אומרת המשנה, אף על פי שאמרו שאישה שיש לה וסת קבוע, שהיא רואה בו דם, די השעתה. את מה שאנחנו אומרים, שלפי אה, דעת חכמים, אישה שפתאום רואה דם, אז אם אתמול היא התעסקה בטהרות, כל ה-24 שעות האחרונות מטמאים מספק את כל הטהרות שעסקה בהן, זה מדובר דווקא באישה שאין לה זמן קבוע לראות דם, אבל אישה שיש לה וסת קבוע, אמרנו דיה שעתה. כולם מודים שהזמן שהיא ראתה דם, זה מעכשיו היא מטמאה את הטהרות. לא מטמאים שום טהרות התעסקה קודם לכן. למרות שאנחנו אומרים שישה שיש לה וסט קבוע דיה, שאתה בכל זאת, אם היא באה עכשיו לעסוק בטהרות, במכילה, צריכה להיות בודקת. נכון שאת יכולה, שהיא תהיה בטוחה שהיא לא אמורה עכשיו לראות דם, יש את הזמן קבוע שהיא רואה דם? בכל זאת, לפני שהיא תוסקת בטהרות, להיות בטוח לא לטמא את הטהרות האלה, לבדוק את עצמה. חוץ מן הנידה, אם הנידה ראתה יום אחד דם, הכלל הוא שעכשיו שבעה ימים היא טמאה בין אם היא תראה דם, בין אם היא לא תראה דם. זה הדין של נידה. עכשיו, נידה לא צריכה לבדוק את עצמה אם היא כל יום בתוך השבעת ימים. לא, כי היא טמאה, בין אם היא תראה בין אם לא, יש שבעה ימים שאז היא לא צריכה לבדוק את עצמה בכלל. והיושבת על דם תואר. יושבת על דם תואר היה נוהג במצוות שהיו נוהגים פעם. כי כבר בזמן של הקדמונים כבר אין את ההיתר ה... הזה, אבל על פי דין תורה, יולדת, לדוגמה יולדת זכר, פסוק פרשת תזריע, היא ילדה זכר, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים. שבעה ימים הדם שהיא רואה נקרא דם טמא. אחר כך, שלושים יום, שלושת ימים, תשב על דמי טהורה. זאת אומרת, גם אם היא רואה דם אחרי השבעה ימים האלה, מאי היום השמיני והלאה, עד ארבעים יום ללידתה, זה נקרא דם תואר, אם זה בלידת זכר, בדוגמה שלנו. לידת נקבה, גם כן יש את זה, אבל זה זמנים אחרים, כי לידת זכר, שבוע היא טמאה ב-33 יום דם תואר, ונקבה זה שבועיים היא טמאה, ואחר כך דם תואר 66 ימים. עד 80 יום מהלידה. אז אחת שיושבת על דם תואר... אז אפילו אם היא רואה דם בימי תואר, הדם הזה נקרא דם שהיא טהורה בו. והיא לא צריכה לבדוק. כי מה תבדקי אם יש דם או לא? יש דם, אבל אין מה לבדוק כי הדם הזה הוא טהור. הוא משמשת בעדים. גם אישה שיש לה וסת קבוע, היא יודעת, היא לא אמורה לראות דם עכשיו. בכל זאת, לפני שהיא משמשת היא צריכה לבדוק את עצמה וגם אחר כך היא צריכה לבדוק את עצמה. היא שהיא לא תראה דם. חוץ מיושבת על דם תואר, שהיא לא צריכה לבדוק את עצמה. כשהיא משמשת. למה? כי גם אם היא תראה דם היא טהורה, הדם הזה טהור. ובתולה, אם היא נבהלה פעם ראשונה בחיים שלה, לא צריכה לבדוק את עצמה. כי גם זה, פעם היה הדין ככה, שדמי הטהורים כללו ארבעה לילות, אפילו אם היא תראה דם, הדם הזה נחשב טהור, כי מחזיקים שהדם הזה הוא דם בתולים ולא דם שמטמא, לא דם נידה. ופעמיים צריכה להיות בודקת. פה אנחנו מדברים על אישה שעוסקת בטהרות. עוסקת בטהרות, אז צריכה זהירות מופלגת. פעמיים צריכה שתהיה בודקת. כל יום. להיות בטוח, כי זו מדורה אחת שעוסקת בטהרות באופן יומיומי, צריכה לבדוק את עצמה פעמיים ביום. מתי? שחרית, בבוקר, ובין השמיע שעות בערב. בנוסף, ובשעה שהיא עוברת לשמש את ביתה, את בעלה. יתרות על כל הנשים, עליהן, נשים כהנות שאוכלות תרומה, שצריכות לבדוק את עצמן, חוץ מבבוקר ובין ארבעים, בשעה שהן אוכלות בתרומה. את באה לאכול תרומה, תבדקי את עצמך לפני זה. למה? אולי נטמעו יטמעו, אסור להן לאכול תרומה, זה חיוב חמור. רבי יהודה אומר, אני מסכים, באמת צריכות לבדוק את עצמם אותן כהנות לפני שהן אוכלו תרומה, אבל הן צריכות גם לבדוק את עצמם אחר כך. אף בשעת עברתן מלאכול בתרומה, הן גם כן צריכות לבדוק את עצמן. מה הסיבה שהן צריכות לבדוק את עצמן אחרי שהן כבר אכלו? אכלו, גמרנו. מה, אם הן היו טמעות, אז בסדר, עבר, מה אפשר לעשות? באמת לא בסדר, אבל... אין לך כרגע מה לעשות. ما, למה הן בודקות את עצמם אחר כך? אז בדף ו' עמוד א', יש בזה שתי דעות בין האמוראים. הרב חיסדא אומר, שאם בזמן של הבדיקה שבין השמשות יימצא שהיא טמאה, אז מה שנשאר מהתרומה שנגעה תוך כדי שהיא אכלה? היא אכלה מתוך צלחת מרכזית, שהיה שם הרבה פירות משובחים של תרומה. לקחה פרי ועוד פרי, והיא נגעה בשאר הפירות. לא, זה את הפרי הזה אני לא רוצה, אני אשאיר אותו, אני אקח פרי אחר. אז כל הפירות שהיא נגעה בהם, אם עכשיו בי... בערב מתברר שהיא הייתה טמאה, לך תדע, אולי כשהיא נגעה בפירות היא גם כן הייתה טמאה. אתם יודעים שהשיריים לא יטמאו מספק, לכן כדאי שתלטות את עצמה גם אחר כך, ואז נדע שגם כל הפירות שהיא נגעה בזמן שהיא אכלה, תיאורים. זה רב חיסדא רבונם, הוא נע... עוד מסביר שם הסבר אחר, שהוא אומר שהיא עושה את הבדיקה מיד אחרי שהיא מסיימת לאכול, ואם היא תמצא דם, מתברר שכבר מתי שהיא אכלה, היא הייתה. Eh, כבר טמאה, ולכן השערי התרומה, אנחנו נגיד שהם בוודאי טמאים ויצטרכו לשרוף אותה. טוב, זה די דומה, אבל זה שתי פירושים. Eh, בעצם זה אלה שצריכות לבדוק, אלה שלא צריכות לבדוק. אומרת הגמרא, במשנה למדנו ש... חוץ מן הנידה, שמה? כל אישה בודקת את עצמה, אה, כל אישה שעוסקת בטהרות צריכה לבדוק את עצמה. מי לא צריכה לבדוק את עצמה? נידה. ראתה יום אחד דם נידה, כל שבעת הימים עכשיו לא צריכה לבדוק את עצמה. מה יש לך לבדוק? אם יש דם, אין דם, דם, מה זה משנה? במילא היא טמאה שבעת ימים. ככה למדנו במשנה. אה, חוץ מן הנידה, בתוך ימי נידה, לא באה בדיקה. שואלת הגמרא, הניחא לרבי שמעון בן לקיש, זה מובן מאוד טוב, דבר, הדברים של המשנה לפי דעתו של רבי שמעון בן לקיש, למה? דאמר, הוא אומר דבר כזה, אישה, מדובר פה על אישה שראתה דם בימי זיווה. מה זה ימי זיווה? זה ימים שהם לא ימי נידה, איך אפשר לדעת אם זה ימי נידה או ימי זיווה? אז כידוע, אישה שהיא רואה דם, אז שבעת ימים, לפי דעתו של רש"י, נסביר שזה ככה דעת הרוב הראשונים, אישה שהייתה טהורה והיא רואה עכשיו דם. היא רואה דם, אז אנחנו אומרים שעכשיו מתחילים שבעת ימים שנקראים ימי נידה. שבעת ימים האלה היא טמאה, כל הדם שהיא תראה בו נקרא דם נידה. עוברים שבעת ימים, היא עוברת ל-11 ימי, ימי זיווה. ב-11 הימים האלה היא לא אמורה לראות דם. היא זוב זוב דמה ימים רבים, יותר מאשר את נידתה. זאת אומרת, זה לא הימים של הזמן שאמורה לראות נידה, זה מעבר, זה עוד 11 ימים מעבר. 11 הימים האלה נקראים ימי זיווה. ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. דם שרואים בימי נידה, טמא שבעת ימים, אבל לא צריך רק לספור ימי נקיים, אלא נטהרים לבד, מעיקר דין תורה כמובן, היום בזמננו מחמירים לראות ימי נקיים גם בדם נידה. אבל בימי זיווה? אם היא תראה דם שלושה ימים, היא הופכת להיות זיבה גדולה, והיא צריכה לספור שבעה נקיים. בזמן בית מקדש היא גם כן מביאה קורבן אחר כך ביום השמיני. עכשיו, כאן אנחנו מדברים על אישה שראתה דם בתוך הימים שראויים לזיבה. למשל, אישה ראתה דם פעם ראשונה בראש חודש. זאת אומרת, אחרי שהיא נהייתה טהורה, אחרי שבעה נקיים, היא ראתה דם בראש חודש. יפה מאוד, אז זה נדע. כי הפעם ראש, עכשיו זה, זה נקרא פתח נידה חדש, היא מתחילה עכשיו מסלול חדש של דם. אז יש שבעת ימי נידה ו-11 ימי זיבה. עכשיו, בראש חודש, הפעם הראשונה שהיא ראתה דם, זה היום הראשון של ימי הנידה. והיא ראתה אחר כך, בט"ו לחודש. ט"ו לחודש, זה כידוע לנו, אחרי שעברו שבעה ימי נידה בזין לחודש, מתחילים בחטא לחודש ימי זיבה. ט"ו זה עדיין בתוך ה-11 ימי זיבה. אז אם היא ראתה באלף בחודש ובט"ו בחודש, זה ראייה, הרא... הראייה של ט"ו בחודש בימי זיווה. זה חודש ראשון. טוב, חודש הבא, היא ראתה עוד פעם בראש חודש, ועוד פעם בט"ו לחודש. עכשיו, חודש שלישי, כולם עוקבים בדריכות, כי הקביעות של וסת, חשוב להגיד את זה, נקבע אחרי שלושה פעמים. אז עכשיו היה לנו שני חודשים, שהיו עקביים, היא רואה אדם באלף בחודש ובט"ו וב בחודש. א' בחודש, ט"ו בחודש. כולם עכשיו עוקבים בדריכות, המעורבים בדבר כמובן, מה יהיה בחודש השלישי? ומה קרה בחודש השלישי? עברו את המוקש הראשון בהצלחה. באלף בחודש היא לא ראתה דם. אבל מתי כן? בט"ו בחודש הגיע האורח, היא ראתה דם. אז על מה אנחנו אומרים? אפילו ששתי הראיות הראשונות בט"ו בחודש היו בתוך ימי הזיווה, ימי זיבה הם היו. עכשיו יש הבדל גדול בחודש השלישי. בחודש השלישי, היא הרי הפעם הראשונה שהיא רואה אדם החודש הזה, אחרי שהיא נטהרה בשבעה נקיים והכל, היה בט"ו לחודש. מה המשמעות של זה שהיא פותחת עכשיו ימי נידה חדשים? לא בראש חודש אלא בט"ו לחודש, זה, זה יום של נידה. זאת אומרת, עכשיו זה הופך להיות, בחודש השלישי, אותו יום שבחודשיים הקודמים קראו לו ימי זיווה, כי זה כבר היה אחרי שראו בראש חודש דם, כבר עברו שבעה ימי נידה והתחלנו 11 ימי זיווה, פה עכשיו רק מתחילים ימי הנידה בט"ו לחודש. אומרת על זה, אומר על זה רבי שמעון בן לקיש, על אישה כזאת, קובעת לה וסת בתוך ימי זיוותה. נקבע שנכון בחודשיים הקודמים הראייה הייתה בימי זיווה, עכשיו, החודש השלישי, מתברר שהנה יש לווסת בט"ו לחודש. מהיום יש לווסת החודש, ט"ו לחודש יש לווסת קבוע. אבל, ממשיך רבי שמעון מלקיש, ואין אישה קובעת לווסת בתוך ימי נידתה. מה הציור פה? למשל, היא ראתה בראש חודש ובהי לחודש. ה' hey, לחודש, עדיין בתוך שבעת ימי נידה. ראש חודש היה היום הראשון של הנידה, כי אז היא ראתה דם אחרי שהיא כבר התנקתה לגמרי בשבעה נק... נקיים. היא התנקתה לגמרי. עכשיו, ראש חודש היא ראתה דם, התחילו ימי נידה. יום ראשון, א' לחודש, ב' לחודש, ג' לחודש, ד' לחודש, ה' לחודש, היא רואה עוד פעם דם. בתוך ימי נידה, כי עדיין לא עברו שבעה ימים. ואחרי זה חודש הבא, שוב פעם, היא ראתה. ראש... ב... היא לא ראתה ביום ראשון, אבל היא ראתה ב a לחודש. ימי נידה. חודש שלישי, עוד פעם, ב-א' לחודש היא לא ראתה, ב a לחודש היא ראתה. רגע, יש פה כבר שלושה חודשים שהיא רואה כל חודש ב a לחודש. מה מה תגיד? נו, יש פה וסת, לא? אין פה וסת. למה אין פה וסת? כי הראייה הראשונה הייתה בימי נידתה. כך סובר רבי שמע מלקיש, מה אז שפיר. מובן. למה אישה בתוך ימי נידה לא צריכה לבדוק? מה אכפת לך? יש דם, אין דם. היא במילא, שבעה ימים, לא בעניין. היא טמאה נידה בין אם יש דם, בין אם אין דם. אז מובן. רגע, מה תגיד? אולי יש וסת. תבדוק בכל יום, אולי פתאום ביום החמישי, אולי, אולי ביום הראשון היא ראתה דם, שני, שלישי, רביעי, פתאום אין דם, וביום חמישי פתאום היא ית... תראה עוד פעם דם. ואז תוכל לעקוב, לדעת, אולי נהיה לווסת. לא, אין סיכוי, בגלל ש... אין אפשרות לקבוע וסת בימי נידה. כך סובר רבי שמעון מלאקיש. אז מובן, למה באמת היא לא בודקת בתוך אותם שבעת ימי נידה? אלא לרבי יוחנן, ואמר, אישה קובעת לה בתוך ימי נידתה. ראתה באלף בחודש, אחר כך בהי בחודש, זה ימי נידה. אחר כך עוד חודשיים היא ראתה בהי בחודש, היא קובעת לה נו, אז אם כן לא מובן פה שום דבר עכשיו, לא מובן פה למה שלא תבדוק את עצמה בימי נידה כדי לעקוב ולראות, אולי יש לה וסת קבוע. תבדוק בימי נידותה. אמנם הבדיקה לא תועיל בשביל לטהר אותה, כי בין אם יש דם, בין אם אין דם, בכל מקרה היא טמאה. אבל עדיין כדאי שתבדוק דילמה קבעה לווסת. אולי בחודשים הבאים היא תראה באחד מן הימים בחודש, וכשנשלב בחודשים הקודמים, תוך ימי הנידה, ואז נגלה שבאותו יום היא ראתה, גם בימים הקודמים, נדע שיש לה וסת קבוע. מתרצת הגמרא, אמר לך רבי יוחנן, כי אמינא ענא, תנאי, אני אומר שאישה קובעת לווסת בימי נדע, איכא דחזיתא ממעיין סתום. איכא דחזיתא ממעיין סתום, מה פירוש? כשהראייה שלה, בפעמים הראשונות, היה מעיין סתום. שהיא ראתה חודש אחד, פעם אחת ראש חודש, חודש הבא עוד פעם היא ראתה בראש חודש. ובחודש השני שהיא ראתה בו בראש חודש, היא ראתה גם ב-25 לחודש. ואחרי זה, חודש שלישי, היא ראתה בראש חודש. השני הראיות, שתי הראיות הראשונות היו כשהיא לא ראתה דם לפני כן, של פעם ראשונה שהיא רואה דם, היה בראש חודש. פעם השלישית, זה כבר היה בתוך ימי נידה. כי בכ"א בחפ... לחודש הקודם, היא כבר ראתה דם, ואז ראש חודש הבא זה כבר... בתוך שבעת ימי הנידה. פה אומר רבי יוחנן, ש... מה שהיא ראתה, שבאמת הזמן של הראייה שלה בחודש השלישי היה צריך גם כן להיות באמת באלף בחודש, כמו שראינו בחודשיים הקודמים. אז למה היא ראתה ב-25 לחודש? החודש? כי הלאה ריבוי דם שהיה צריך לצאת. אז אנחנו אומרים ש... שבאמת יש לה עכשיו וסת חדש. אבל חזית עם מעיין פתוח, אם הראיות הראשונות היו בימים שהיא טמאה בהם כבר נדע, כי היא ראתה לפני כן. באלף בחודש, ואחר כך היא ראתה עוד פעם ב-אי בחודש, אומר רבי יוחנן, לא אמרי, אז אני לא אומר שהיא קובעת וסת. לכן המשנה שאומרת שהאישה שהיא טמעה נידה, היא נחשבת עכשיו שמעיין שלה פתוח כי היא כבר ראתה נידה, היא לא יכולה לקבוע וסת בשבעה ימים האלה, לכן אין לה מה לבדוק. כל מה שאמרתי לי, ש... שאפשר לקבוע, ב... לקבוע וסת בימי נידה, זה הכוונה כשהחודשים הראשונים היו כשהיא לא ראתה אדם לפני, אז ספרנו את היום שהיא ראתה בו. אחר כך, אם בחודש השלישי היא כן ראתה לפני כן, אבל היום של הווסת היא ראתה גם, אז היא תקבע ווסת, כי החודש השלישי בעצם משלים לנו את התמונה לחודשיים הראשונים שהיו. למדנו במשנה והיושבת על דם תואר, יולדת, אחרי שנגמרו ימי הטומאה שלה, היא עכשיו נמצאת בימי דם תואר, אין לה מה לבדוק אם היא רואה דם או לא. אומרת הגמרא, יש פה עומק. כסל לקדתך. היה עולה בדעתנו לומר שמדובר פה ביולדת שעכשיו עדיין בתוך ימי הטומאה שלה, למשל ילדה זכר היא עדיין בתוך שבעת ימי הטומאה שלה, ומבקשת מעכשיו לשב על, על דם תואר. ובכל זאת היא לא צריכה לבדוק את עצמה. אומרת הגמרא, אני חלע רב. באמת, את הדבר הזה יהיה טוב לפי דעתו של רב. מה אומר רב? דאמר, מעיין אחד הוא. נכון שהתורה אומרת שהיא יולדת שבעה ימים שהיא רואה דם טמא בזכר. אחר כך את הדם שהיא רואה עד ארבעים יום אחרי הלידה דם טוהר. זה לא ממש שני, שני, שני דמים אחרים. לא. זה אותו מעיין. וחוק שהתורה קובעת שאת השבעה ימים התורה תמעטו ומכאן ולהבא, בזכר כמובן, התורה תיארתו. אז שפיר מובן, למה היא לא צריכה לבדוק את עצמה בסוף ימי הת... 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 התומה, מה יש לבדוק? מח... מאז שמתחיל היום השמיני, דם תואר, בין אם תבדקי, בין אם לא תבדקי, זה לא משנה. אלא ללוי דאמר, דבר מעניין, שני מעיינות הם. לאישה יולדת ישנם שני מעיינות שונים. מעיין אחד של דם טמא, שזה בשבעת הימים אחרי הלידה של זכר. ומעיין אחד של דם טהור בזמן של הטהרה אחרי הלידה. פה לא מובן, למה לא, לא צריכה לבדוק את עצמה אחרי שמסיימת ימי טומאה? תבדוק את עצמה בתחילת ימי הטהרה, דיל מהקאטי, לא פסק ההוא מעיין טמא, שתבדוק אולי עדיין ביום השמיני לא הפסיק הדם הטמא ועדיין צריכה לשמור ימי טומאה. ישבו בין שני הסוגי דמים, אז נראה האם אם זה אותו דם כמו שהיה עד עכשיו, היא תהיה טמאה, ואם זה דם אחר היא תהיה טהורה. מתערצת הגמרא, אמר לך לוי המאני. אתה יודע, לפי מי המשנה הזאת נאמרה? משנה שלנו שאומרת שאחת שעכשיו נמצאת אחרי לידה ויושבת על דם תואר, אין לה מה לבדוק, זה הולך לפי דעת בית שמאי היא דאמרי. לפי דעת בית שמאי, מעיין אחד הוא באישה. אין לה מה לבדוק את עצמה, כי אותו דם שהיה עד עכשיו, אותו דם יהיה אחר כך, והתורה מתארת אותו לפי עיקר דין תורה. אבל בית הלל סוברים שיש שני מעיינות באישה, ולפי בית הלל אני אומר את דבריי. שואלת הגמרא, בית שמאי? וסתם לן תנא כבית שמאי. יכול להיות שהתנא של המשנה שלנו מביא בתור סתם משנה שאמורה להיות הלכה למעשה, כמו דעת בית שמאי שאין הלכה, כבית שמאי עוד יותר. בית שמאי במקום בית הלל, דעת בית שמאי זה בכלל לא משנה. איך יכול להיות שהמשנה פוסקת סתם משנה כמו בית שמאי? זאת אומרת הגמרא לא תמיד הלכה כסתם משנה. סתם ואחר כך מחלוקת הוא. במקרה של המשנה שלנו, גם אם זה יהיה סתם משנה, כמו בית שמאי, לא נפסוק כמו המשנה הזאת. כי יש אחר כך, בהמשך, המשנה, בהמשך, משנה שמביאה מחלוקת. זה נקרא סתם משנה, ואחר כך יש מחלוקת במשנה. ושם לא הלכה כמו הסתם המשנה הזאת. וכל סתם, אחר כך מחלוקת, אין הלכה כסתם, אז זה לא בעיה לכתוב במשנה שלנו את דעת בית שמאי. והיא בעיית אימה, מי קטן אי, וכי במשנה כתוב יולדת מבקשת להישב על דם תואר, שאז המשמעות שהיא רוצה עכשיו להישב על דם תואר ו... היא לא צריכה לבדוק? יושבת קטן, אם דובר פה על אישה שכבר ודאי בימי תואר. איך שתקרא לזה, בדקה וראתה שזה שני סוגי דמים, והיא כבר נמצאת עכשיו בדמים התוארים, לא משנה. היא כבר עכשיו בדם תואר בטוח. אין לה מה לבדוק במשך כל הימים האלה, כי הדם שהיא תראה זה בכל מקרה טהור. שאלת הגמרא, היא יושבת, מה אלה מהם אם היא כבר בימי דם תואר, מה החידוש? ברור שלא צריכה לבדוק. מה היא תמצא? שיש לה דם? נו ברור, הדם הזה הוא טהור. תראה הגמרא, מהו דילמה קבע לווסת, אולי תראה דם בימי תואר, וזה בדיוק יסתדר לנו עם חודשים שהיה, שיהיה אחר כך, שגם אז היא תראה דם באותו יום, ואז יהיה לווסת. משמע לן המשנה? דמעיין טהור, למעיין טמא, לא קבע. הדם שיוצא בימי תואר זה דם טהור, והדם שיהיה אחר כך, בחודשים הבאים זה דם טמא, אין חיבור ביניהם, זה לא מצטרף, וגם אם זה באותו יום, לא, תקו... לא תקווה וסת. שואלת הגמרא, הניחא ללוי דאמר שני מעיינות הם. כיוון שזה שני מעיינות, אי אפשר לקבע וסת ממעיין של דם טהור למעיין של דם טמא, לכן לא מצטרף. אלא רב דאמר, מעיין אחד הוא בין דם טוהר, בין דם טמא. תבדוק דילמה אבל הווסת, שזה כן ייחשב המשך אחד ארוך. ואם היא תבדוק את עצמה בימי דם תואר, כי הרי הדם הזה זה מאותו מעיין של הדם הטמא, והוא כן יקבע לווסת, למה שלא תבדוק. תרצה את הגמרא, נכון שדם תואר ודם טמא לפי דעתו של רב מגיעים מאותו מעיין, זאת אומרת אותו דם, אפילו האחים, מימי טהרה למי תומאה לא קבעה, נכון שזה אותו דם בדיוק, אבל הדם הזה היה בימים שהתורה טהרה אותו, והדם הזה היה בימים שהתורה מטמאה אותו, אז זה לא מצטרף לווסת אחד גדול. אומרת הגמרא למדנו במשנה ומשמשת בעדים וכולי. אומרת הגמרא תנא נתם, המשנה אומרת דבר כזה, בהמשך בפרסכת. תינוקת, ילדה, שלא הגיעה עדיין זמנה לראות דם, או בגלל שהיא עדיין פחות מגיל 12 ויום אחד, או שלא הביאה שתי, שתי שערות, ונישאת, מתחתנת, שעה טובה. מדובר פה כמובן בזמנים ש... שהיו שח... חייבים להתחתן בזמן הזה, כמו שהיו תקופות קשות מאוד בהיסטוריה, שהיו חייבים לחתן את הילדות בגיל צעיר. לא ניכנס כרגע, יש תוספות שמדבר על זה, אם אני זוכר טוב במסכת קידושין, בשעת הגזרה וכולי. לא משנה, יש אפשרות כזאת על פי דין תורה, התחתנה. וניסד. בית שמאי אומרים, נות... נות... נותנים לה ארבע לילות, שנותנים לה לשמש עם בעלה, וגם אם היא תראה דם, הדם הזה יהיה טהור, כי אנחנו אומרים שזה דם בתולים. ובית הלל אומרים, נותנים לה עוד עד שתחיה המכה, עד שהגוף שלה יתרפא מהמכה של הבעילה. ועד אז כל דם שהיא תראה זה נחשב דם טהור. אמר רב גידל אמר שמואל, לא שנו שבית הלל נותנים עד שיתרפא המכה כל הדם שתראה זה דם טהור, אלא שלא פסקה מחמת תשמיש, לא עבר עליה אפילו פעם אחת תשמיש שלא ראתה אחר כך דם. וראתה שלא מחמת תשמיש. גם אם אחר כך היא תראה דם שלא מחמד תשמיש, אלא היא ראתה את הדם הזה ביום, בכל זאת הדם הזה יהיה טהור. יכול להיות נתלה שזה בכל זאת דם אה, בתולים. אבל פסקה מחמד תשמיש, אם פעם אחת עבר עליה תשמיש, והיא לא ראתה דם אחר כך, ואחר כך ראתה, לא משנה למה, מחמד תשמיש, לא מחמד תשמיש, טמאה. כי פעם אחת היא שימשה ולא היה דם, סימן שכבר התרפאה המכה. אז אנחנו חוששים, אולי הדם הזה הוא מהמקור, אולי זה לא דם בתולים. עבר לילה אחד, אחת, בלא תשמיש, וראתה אחר כך דם, טמאה. למה? דם שרואה אחר תשמיש תולים בדם בתולים. אבל דם שראתה בלי תשמיש לא תולים בדם בתולים. נשתנו מראה דמים שלה. אם בפעם, ש... בפעם הראשונה, בבהילה היה דם בגוון אחד, ועכשיו פתאום היא רואה דם בגוון אחר. טמאה, כי אנחנו אומרים שזה לא דם בתולים. דם בתולים יש לו גוון הראשון. שואלת הגמרא, מטיב רבי יונה על מה שאמר רב גידל עכשיו. המשנה אומרת שמשמשת בעדים. כל אישה צריכה לפני תשמיש ואחרי תשמיש לבדוק שהיא טהורה. חוץ מיושבת על דם תואר ובתולה. מה שכתוב פה בתולה, זה לפני כן היה כתוב חוץ מיושבת על דם תואר וגם בתולה. בתולה, אין לה מה לבדוק את עצמה. לא לפני, לא אחרי, שדמיה תאורים. ארבע לילות, אפילו אם היא רואה דם, הדם הזה תאור. שאת השאלה, המים, למה שלא תבדוק את עצמה? תשמש בעדים, גם לפני וגם אחר כך. דדילמה, נשתנו מראי דמים שלה. אולי מה שהיא ראתה קודם, בזמן שזה ודאי דם בתולים, בפעם הראשונה, זה היה את גוון אחד, ועכשיו יהיה גוון אחר, ואז זה יטמא אותה. למה שלא תבדוק? אז מה ראינו מהמשנה? שבתולה לא צריכה לבדוק, כי בכל מקרה הדם שלה, דם הוא דם בתולים, הוא טהור. אמר רב רבה אימה אז תקל באותה משנה לפני כן. שם המשנה עוסק, מדברת על מקרה אחר. אישה שעוסקת בטהרות. צריכים לוודא שהיא תהיה טהורה, זה לא שייך שתטמא את כל הטהרות. אז היא בודקת את עצמה שחרית וערבית, כי אולי היא תראה דם, ואז היא תתפוס את זה בזמן, על ידי הבדיקה. אבל יש נשים שלא צריכות לעשות בדיקה. מי? לא בתולה. חוץ מן הנידה והיא יושבת על דם תואר. נידה, מה יש לה לבדוק? היא טמאה. היא יושבת על דם תואר, מה יש לה לבדוק? היא טהורה, לא משנה אם יש דם או אין דם, הדם שלו הוא דם תואר. נראה פה שדווקא הם, הוא דלא בעיה הבדיקה, אבל בתולה, שדמי הטהורים, בכל זאת בעיה בדיקה היא כן צריכה לבדוק את עצמה. למה באמת? כמו שאמר הרב גידל, בגלל שגם אם, היא, אם הדם שלה הוא טהור, רק דם בתולים טהור. אבל אם היא תמצא גוון אחר מהפעם הראשונה שהיא נבהלה, זה יהיה חשב דם אחר אולי, וזה כן יטמא אותם. אומרת הגמרא אל הקשנה הדדי, אבל זה, שני הדברים האלה כתובים באותה משנה. פעם אחת נראה שבתולה, לא, אין לה מה לבדוק, כי כל דם שהיא תראה הוא דם, בזמן של ארבעה ימים, זה דם טהור, זה דם טהור, דם בתולים. ו... במקום אחר במשנה רואים שהיא כן צריכה לבדוק כי לכאורה אנחנו מבינים שאם ישתנה הגוון זה יחשב דם תמא. ותרצת <מתרץ מתרץ> הגמרא כאן בסייפא מדובר ששימשה ולכן אין לה מה לבדוק. דהימה שמש אחרן כי פה אפשר לומר שגם אם היא תראה שיש שינוי בדם יכול להיות שזה מאותו, אותו צבע בדיוק אותו גוון זה שזה נראה לה עכשיו קצת שונה, די מה שמש אחרן. אולי, זה שהשתנה הצבע, זה בגלל, זה בגלל שהעבר הוא זה ששינה את הצבע. זה פלא, זה יכול אבל לשנות. אבל כאן, בריש מדובר שהיא עסוקה בטהרות, שלא שימשה, אז אם כן, אם אתה רואה פתאום שהצבע של אדם שונה, אתה מבין... שזה מן הסתם בגלל שזה דם אחר, אין הרי סיבה אחרת שהגוון של, של הגוון של הדם משתנה, אז אם כן, כנראה שזה דם מהמקור והדם הזה מטמא. אז גם בתולה צריכה בדיקה שחרית וערבית, לראות שהגוון של הדם, גם אם יש, הוא לא גוון שונה מהדם הראשון שהיא ראתה, שהיא ראתה מחמת, מחמת בתולים, ואז אנחנו נתאר את הדם הזה. נתניה נמיה אחי באמת השברה את השמועת בדיוק כמו שאמר הרב גידל. במה דברים אמורים? שלפי בית הלל עד שהמכה מחלימה כל דם שתראה זה דם טהור, שלא פסקה מחמת השמיש וראתה שלא מחמת השמיש. אם היא לא הפסיקה אף פעם, זאת אומרת, תמיד באופן עקבי אחרי תשמיש היא ראתה דם זו אומר, שזה דם בתולים. אבל אם היא... פסקה מחמת השמיש... עבר פעם אחת תשמיש והיא לא ראתה אחר כך דם, וראתה בין אחר תשמיש ובין לא אחרי תשמיש, אז היא כבר כן טמאה. כי אנחנו מבינים שזה כבר לא דם בתולים. עבר לילה אחת ולא תשמיש וראתה אחר כך דם טמאה. נשתנו מראה דמים שלה מהבהילה הראשונה, טמאה. אומרת הגמרא למעלה במשנה, פעמיים היא צריכה וכולי, היא צריכה לבדוק את עצמה הזאתי שעוסקת בטהרות, גם שחרית וגם בין הערביים. אמר רב יהודה אמר שמואל, לא שנו, שצריכה לבדוק את עצמה שחרית ובין השמשות, אלא לטהרות, אבל אם היא לא עוסקת בטהרות רק בשביל בעלה, לבעלה מותרת, היא לא צריכה בכלל בדיקה. יש את הגמרא פשיטא, כתוב שבודקת את עצמה שחרית ובין הערביים. שחרית נן, והרי אין משמשים ביום, אז ודאי שזה מדובר פה לטהרות ולא לבעלה. אלא היא יתמר הסייפה יתמר. דבריו של רב יהודה נאמרו לגבי ההמשך של המשנה, שם כתוב ככה ובשעה שהיא עוברת לשמש את ביתה, צריכה לבדוק לתשמיש. אמר רב יהודה, אמר שמואל, לא שנו שהיא צריכה לבדוק את עצמה לפני תשמיש, אלא באישה שעסוקה בתערות. עכשיו, אחרי תשמיש היא ודאי צריכה לבדוק את עצמה בשביל לראות שהיא לא ראתה דם עכשיו, כי הרי אמורה לעסוק בתערות, לא לטמות את התערות האלה. אז למיגו דה באי הבדיקה לתערות, זה... בתוך זה שאנחנו מצריכים אותה לבדוק אחרי בגלל שהיא עכשיו הולכת לעסוק בטהרות, אז אנחנו אומרים, טוב, נו, אז תבדקי כבר גם לפני. בעינה מבדיקה לבעלה, שנראה באמת שאת טהורה ואת יכולה להיות עם בעלך. אבל הנה עסוקה בטהרות, לא בעיה בדיקה, לא צריכה בכלל בדיקה, למה? כי לא מצריכים אותה בדיקה אחר כך, גם לא מצריכים אותה בדיקה לפני כן. ישבו את הגמרא מייקה משמענו, מה החידוש פה של רב יהודה, אם כן? תנינה, זה משנה מפורשת, כל הנשים בחזקת טהרה לבעליהן. רואים שסתם אישה לא צריכה לבדוק את עצמה לפני... את הרצת הגמרא, אם היא מתניתין, רק מהמשנה הזאת זה לא היה מספיק. הווה אמינא, הנה מילי, שאישה לא צריכה לבדוק את עצמה לפני תשמיש, זה דווקא באישה שיש לה וסת קבוע, שהיא רואה בו כל פעם באותו זמן, אז באמת, לא צריך לחשוב שאולי היא רואה דם בזמן אחר. אז היא לא צריכה בדיקה לפני תשמיש. אבל אישה שאין לה וסת קבוע, הייתי חושב, ביי, הבדיקה, היא כן צריכה לבדוק לפני תשמיש, אולי היא ראתה דם. על זה אומר שמואל, שגם אם אין לה וסת קבוע, לא צריכה בדיקה לבעלה. שואלת הגמרא והמתניתין, במשנה שלנו, באיזה אישה מדובר? באישה שיש לה וסת עסקינן, כי המשנה אומרת, אף על פי שאמרו דיה שעתה, שלא חוששים כשרואים שיש לה דם, לא חוששים שאולי הדם הזה היה קודם, לא מטמאים את הטהרות של קודם, איזה אישה אומרים שדיה שעתה? דווקא אישה שיש לה וסת קבוע, ועל זה אמר רב יהודה, אמר שמואל, זה שהיא צריכה בדיקה? זה לטהרות, לבעלה היא מותרת. מזל טוב. נו, ברור שהיא מותרת לבעלה, למה שנחשוב שהיא צריכה בדיק רב יהודה אמר שמואל לכאורה מדבר על אישה שיש לה וסת, נו אז פשיטא. וחוזר השאלה שאלנו, תראה את הגמרא מתניתין, מה שאנחנו אומרים שצריכים בדיקה, זה בין באישה שיש לה וסת, ובין באישה שאין לה וסת. כי הרי, כיוון שאישה שיש לה וסת צריכה בדיקה, אז אישה שאין לה וסת בטח שהיא צריכה בדיקה. כי אם אחת שיש לה זמנים קבועים שרק אז היא רואה דם, בכל זאת בזמנים שהם לא קבועים, בזמנים האחרים היא בכל זאת צריכה בדיקה. כל שנשאר שאין לה זמן קבוע, ודאי שצריכה לבדוק את עצמה לפני. ועל שניהם אומר שמואל, שזה דווקא אם היא עסוקה בטהרות, ודאי שצריכה לבדוק את עצמה לפני זה כדי לא לטמא את הטהרות, אבל לבעלה היא לא צריכה. שמואל מדבר דווקא, החידוש של שמואל זה דווקא על אחת שאין לה וסת קבוע. עכשיו, מה שהמשנה אומרת, אף על פי שאמרו דיה שעתה, והיא מדברת על אישה שיש לה וסת, והכא משמלן, דאף על גב דיה יש לה וסת, בכל זאת, מיגו דבאי הבדיקה לטהרות, חכמים חייבו אפילו אישה שיש לה וסת לבדוק את עצמה כל פעם, בשחרית ובין הערביים, לטהרות, אם היא עוסקת בטהרות, בעיה אינה מבדיקה לבעלה, אז היא צריכה גם בדיקה לפני תשמיש בשביל לתאר את עצמה לבעלה, לוודא שהיא תאורה לבעלה. שואלת הגמרא, מה החידוש של אבי דה בשם שמואל בכל זאת, והמרא שמואל חדא זימנא, הוא אומר את זה במפורש. ואמר רבי זיירא, אמר רבי אבא בר ירמיה, אמר שמואל, אישה שאין לה וסת. מה אתה אומר שהיא צריכה בדיקה? הנה, שמואל אמר את זה במפורש, אסורה לשמש עד שתבדוק. אז אולי פה הוא מדבר גם אם היא לא עסוקה בטהרות? לא. ואו קימנא העמדנו את זה שמדובר בעסוקה בטהרות. בגלל חייב, שהיא חייבת לבדוק את עצמה אחר כך. לטהרות, היא בודקת את עצמה כבר לפני כן, גם לתשמיש. אבל סתם לא צריכה בדיקה לפני תשמיש. אז מה החידוש של שמואל? הוא כבר אמר את זה פעם אחת. תרצת הגמרא, שמואל לא אמר את שני הדינים. אלא חדא מכלל חברתא יתמר. הוא אמר דבר אחד, ומתוך זה הבינו את הדבר השני. יש בין תוספות לבין הרשב"א אה, מחלוקת מה הוא אמר ומה הבינו מתוך דבריו. בכל אופן, הוא אמר רק אחד מהם. תרניה נמי אחי, באמת יש ברייתה מפורשת כמו דבריו רב של רבי דה בשם שמואל. במה דברים אמורים, שבין אישה שיש לה וסת, בין אישה שאין לה וסת, בודקת את עצמה, זה רק לטהרות, רק לזה היא צריכה לבדוק את עצמה, אבל לבעלה מותרת גם בלי בדיקה. במה דברים אמורים, שהיא לא צריכה לבדוק את עצמה לפני תשמיש לבעלה, כשהיא ניחה בחזקת טהורה והלך, אבל ניחה בחזקת טמאה ואז הוא הלך. לעולם היא בטומאתה, היא נאסרת עליו לתמיד, היא נשארת בחזקת טומאה עד שתאמר לו בפור... במפורש, טהורה אני ורק אז היא הופכת להיות בחזקה טהורה אליו. עד כאן דף יא.